האם בידי המשטרה מודיעין על מתנגדים לרפורמה המשפטית שמתכננים לרצוח את ראש הממשלה, את רעייתו, את השר לביטחון לאומי? אין דבר כזה. בדקנו גם עם השבק, אומרים במשטרה, אחרי שבן גביר טען בריאיון לכאן רשת בית הבוקר, כי כך עולה מהמודיעין שהוא מקבל. אני רואה את חומרי המודיעין. כן? אתה תתחיל להפנים שיש, לא כולם, אסור להכליל חלילה, ורובם אנשים טובים וערכיים, אבל יש מתוכם כן, אנשים שמתכננים את הרצח הבא. יש מתוכם אנשים שאומרים את של זה... של הגברת נתניהו? גביר, להרוג את שרה נתניהו, לרצוח את בנימין נתניהו. יש אנרכיסטים מהשמאל שעברו מזמן את הקו האדום. במערכת הפוליטית הגיבו בחומרה לדברי השר. הבוקר הוא כבר התחיל להמציא חומרי מודיעין שאינם קיימים, כתב יושב ראש האופוזיציה לפיד. זה לא רק מגוחך, זה גם מסוכן. לקרוא להם אנרכיסטים, טרוריסטים, להגיד שהם מסיתים לרצח? הלו, יש בהם רבים שנלחמו על המדינה הזו. יותר מאשר מחרחרי הדלגיטימציה בראשות השר לביטחון פנים יכלו לחלום. אחר כך תקף בן גביר את הגורמים במשטרה ששוחחו עם התקשורת והכישו את דבריו. אני נידם נוכח תדרוכים של גורמים אלומים במשטרה, מתכחשים לעזרות המודיעיניות החמורות שמונחות על שולחננו יום יום. יש לנקות כל פוליטיזציה מעבודת המשטרה המקצועית. ראינו למה הדבר גרם בחיל האוויר. גם המוחים נגד הרפורמה זעמו. אין מפגינים שמתכננים את הרצח הפוליטי הבא. כנראה שזה הדבר היחיד שבן גביר מכיר. אולי עוד מהימים שהוא יהיה מל רבי. אנחנו נלחמים על הערכים הכי ראויים שיש. אנחנו עושים את זה ללא אלימות, ואנחנו ננצח כי אנחנו המונים וכי אין לנו ברירה. כמה שעות אחרי הרעיון צייץ בן גביר, אני קורא דוחות מודיעין ומקבל הערכות מצב שוטפות, אך הפעם לא חזר על הטענה שיש מודיעין ספציפי על כוונה לפגוע בו בראש הממשלה. החשש משפיחות דמים וממשי, כתב, ההנהגה חסרת האחריות משמאל איבדה את הצפון. אני אומר לכם היום בוודאות, מבדיקה שאני עשיתי עם קצינים בכירים במשטרה, אין למשטרה ולא לשירותי הביטחון הנוספים שום מידע שעוסק במה שהוא סיפר לנו בתקשורת. זה עוד פרק באימות בין השר לביטחון לאומי לבין המפגינים נגד הממשלה, והוא כולל גם אימות נוסף בינו לבין המשטרה. מי שנטען נגדו שמכניס פוליטיקה לעבודת המשטרה, מאשים עכשיו את המשטרה בפוליטיזציה.